היי. היי, מה קורה? אני עסוקה. יש לי חדשות ממש טובות. את כועסת? אני לא כועסת, אני פשוט עסוקה. אם היית מתעניין, היית יודע. די, תפסיקי לדבר ובואי כבר. מי זה, סיוון? מה, אתה שם? חכה לי, אני חצי שעה הבאה, חכה לי. אין מה לעשות, היא פשוט חולה עליי. טוב, אוקיי, אז מה? יש לך אולי להשמיע לשירים חדשים של זיגי, משהו? כן, האמת שיש מלא דברים. אני ממש מקווה שתאהב, כי בזמן שלא היית פה, אתה יודע, זיגי פנה לכל כך הרבה אנשים ולגילאים שונים, אז כאילו הכל כבר נורא השתנה, ו... יואו, אני לא מאמינה. יואו, סיוון, איזה כיף לראות אותך. תראה לי אותך. יואו, אתה לא מבין איך התגעגעתי אליך. גם אני, גם אני. אתה בסדר כאילו? כן, אני בסדר. מה, במה את עסוקה עכשיו? וואי, אתה לא מבין, יצא שתפרתי לתמוז וניב, אתה יודע שהם הוציאו שיר ביחד. לא משנה, סיפור ארוך. אז יצא שתפרתי להם את האוטפיט לקליפ, ובלי שום קשר העליתי גם את תמוז לאינסטה, והמנהל של מוד ומוד, אז הוא ראה את האוטפיט וממש התלהב, וביקש ממני להכין איזה 40 כאלה. ואם זה ילך טוב, אז הוא יבקש ממני להכין בטח עוד מלא. נטע, את גאונה. ממתי זה? למה לא סיפרת לי על זה? כי כל פעם שניסיתי, אז הוא יוכל חדשות על הקריירה שלך, והעבודה הקשה, וההצלחה שלך. וואי, יש לי תמונות בטלפון, אני חייבת להראות לך. קבל. יואו.